ועכשיו מגיע לנו אורח מיוחד, שחקן שכבר ביסס את מעמדו כאחד האיכותיים של הקולנוע הישראלי. הוא מגיע לכאן עם קטע מתוך המופע הפסקת אש של בורדל טוטל. קבלו את רועי אסף. אני נעמד זקוף, אני מביט אליכם בעיניים, לכל אחד ואחת מכם, שתחשבו שזה אישי. אני לוקח נשימה עמוקה, שיהיה ברור לכולם שמדובר פה בנושא רציני וחשוב, ואז שוב מזדקף. אני אומר מילה. מילה. מילה שנוגעת בכל אחד ואחת מכם. מילה שמזיזה אצלכם משהו. מילה שמזכירה לכולנו משהו. משהו מהותי. משהו גדול ובעל ערך. גורלנו תלוי במשהו הזה. גורלנו וגורל ילדינו. משהו שעבורו הקריבו הסבים והסבתות שלנו את חייהם. ובזכות זה אנחנו פה. אני לוקח הפסקה קלה בדיבור כדי לשדר כנות וביטחון. אני מתחיל לדבר לאט כדי לרתק אתכם אליי. אני עשיתי, אני בדקתי, אני שקדתי ושקלתי את כל האפשרויות. אני לא ישנתי בלילות, אני אפילו לא מצמצתי, אני עשיתי במכנסיים, כי גם לשירותים אני לא הלכתי למענכם. אלא מי? למעני? מי אני? אני חוזר בטבעיות לנושא האקוטי ולטון ההירואי. ובלי שאתם שמים לב, אני מאפנט אתכם. אתם שלי. רק זה קיים בעולם. זה. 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 ואני. רק איתנו אתם מוגנים. אני נכנס להילוך גבוה. אני מדקלם על אינפורמציה כדי להפגין ידע, בקיאות, אלגנטיות, שרמנטיות, סקס אפיל. אני ממשיך ומכפיל ומשלש את כל המידע שיש. אינפורמציה מאירופה, אינפורמציה מאמריקה, אינפורמציה מדעית, על זמנית, על טבעית, דמוקרטית, אוונגרדית, מגה אטלנטית, מבוססת אבל לא רלוונטית. אינפורמציה מוטעת, חד צדדית, חד ערכית, צרת אופקים, חסרת מופים, ובעיקר מלא אינפורמציה, כדי שלא תוכלו ממש לעקוב, העיקר שאני אגיע לנקודת השיא, ואתם תמחאו לי כפיים. אני מרכין את הראש ומגלה צניעות. אני חוזר ומדגיש את הנושא המרכזי שהוא הנושא המרכזי. ואני חוזר שוב ומדגיש את הדגש. ושוב, הפעם עם החיתוך אחד. אני מדבר שוב לאט. שם יד על החזה, מרקח עוד קצת את הכל, ומספר לכם סיפור אישי, נוגע ללב, עם דמעה בזווית העין. סיפור שקשור אליי, אלייך, אליכם, אליהם, אל אלוהים. אני אלוהים. ואל כל עם ישראל, ואמרו אני, אמן.